בדקות שנשארו לנו עד סוף התוכנית, אנחנו ממשיכים במסע הקטן שלנו בין המנוני קבוצות הכדורגל שלנו, דודי פטימר, מה העניינים? מצוין. והיום הבאת? הפועל פתח תקווה. כן. נמצא איתנו גל חייק. אהלן גל. אהלן. כן, הפעם אנחנו נעסוק בשני המנונים של הפועל פתח תקווה. אחד זה ב-2006-2007 הוא הקליט המנון עידוד לאחר שהקבוצה ירדה ליגה, והשני זה ב-2008-2009 הוא הקליט את המנון עלייה של פתח תקווה. שרועץ, אפשר להניח. היי צעיר. איך נהיה השיר? ככה, ב-2006 התקבלנו ככה כל האוהדים השרופים, כל הפנתרים הכחולים, זה השם שלהם, ואמרנו, נעשה שיר על הקבוצה. לקחנו שיר שבמקור זה שיר של עופר לוי, אני ואת, אבי דלל, שזה אחד האוהדים, רשם שיר על הלחן של השיר של עופר לוי. כן. ויאללה. עשיתי לאולפן. קודם כל גם נראה את הדיסק שלך החדש. יצא לי דיסק, כן. גל חייק, מאחל לך. מאחל. ואיזה שיר אנחנו נשמע? כי נשאר לנו ממש דקה וחצי. רק דקה וחצי? כן. או את השיר העלייה, או את השיר... עלייה, אני אופי. עלייה, בדיוק. עלייה? נקראתי יום שישי. אוקיי, סבבה. אני ואת. לא, זה כוכבי מאור. כוכבי מאור. מילים נמצאות מהעבר, שמות של הסמלים מהעבר. מחבוד את הקבוצה חיבר את אייל שניס לובר, נגר בקצב מסחר, זה נראה כאילו אקסטרה, פח אחד אתה...